ובסמיקדוש השופר היה מצופה בזהוב. בהמשך הגמרא אומרת בדף חוב זין, והתניה למדנו, ציפהו זהוב במוקם הנוח הספיב פוסול, שלא היא במוקם הנוח הספיב כושר. הגמרא שואלת איך המשנה מכשירה שופר שמצופה זהב, למדנו בברייתא שאם במקום הנוח הספיב מצופה זהב, אז זה פסול. למה זה פסול? אומר רש"י שהתקיעה בזוהוב ולא בשויפור. אם פיו במוקר מנוח הספה השופר מצופה זהב, זה נקרא שהוא תוקע בזוהוב, כך אומר רש"י, ולא בשויפור. על כל פנים, אז איך המשנה מכשירה שבסמידה שהיה מצופה זוהוב? אומרת הגמרא על זה, מתניסין שלא היא במוקר מנוח הספה תנן. אז המשנה תדבר שהיה מצופה שלא היא במוקר מנוח הספה, אם שלא היא במוקר מנוח הספה זה כושר. זה כתוב פה. הריטבו על המקום פה בראש השונה, לא ממש על המקום, הגמרא היא בדף חוב זין עמוד א', הריטבו בחוב זין עמוד ב', זה אומר ככה, ציפור זוהוב במוקר מנוח הספה פוסול. למה זה פסול? אומר הריטבו בבירוש דאבי חציצו. זה יותר מרש"י, רש"י לא אומר את הלושן חציצו, רש"י אומר זה נקרא לתקוע בזוהוב ולא לתקוע בשויפור. כן? למה דווקא נוח הספה? למה אם זה למעלה בזוהוב זה לא נקרא לתקוע בזוהוב? כי איפה שתוקים, שם מעניין אותי. לכן בנוח הספה, אבל זה מצד שזוהוב, לא שויפור. הריטבו אומר לו, זה חציצו, זה באינן שלא יהיה חויצץ כלום בין השויפור והתוקע. ורמז לדובור הוא מביא פסוק בהושע, פסוק בהושע אל חככו שויפור. אומר הריטבו, ומכאן שאף נופח בוי מבחוץ ולא ינוסן פיו בשויפור לא יוצא. אז מה כתוב פה בריטבו? שתי דברים. א', הריטבו אומר שהפסול של זוהוב במוקר מנוח הספה, כי זה חציצו. זה חציצו בין הפה לשויפור. והריטבו מוסיף את הלושן, שבזה אני אשב אותו, אחר כך את הלושן של הריטבו, שמתם לב, שלא יהיה דובור חויצץ כלום. מה ההקפדה הזאת? שלא יהיה חויצץ כלום. לא זה כלום. אני אמרתי שתי דברים. רש"י אומר, אמרתי, שהתקיעה בזוהוב ולא בשויפור. זה רש"י אומר. הריטבו אומר, זה חציצו. ואני מדגיש שהריטבו אומר, לא סתם חציצו. אנחנו צריכים דבאינן שלא יחוצץ כלום בין פיו לשויפור. ופה יש זוהוב שחוצץ. מזה הוא אומר, והוא מביא פסוק בהושע, אל חככו שויפור. הוסיף הריטבו שמכאן לומדים עוד דין, שאם אחד לוקח שופר ומרחיק אותו מן הפה שתי סנטימטר או סנטימטר, והוא נופח וזה תוקע, זה חוכמו ואינו מלוכו, אז גם ככה הוא יכול לתקוע, ואיסר נשאך, אבל ככה זה יצא לו, גם פוסול. השאלה, מה זה נוגע למכאן? מה זה, אז, חוץ אם נגיד שהריטבו מתכוון שצריך שהפה ייגע בשויפור, וזה עבורת פה. אז נראה מה שכתוב, בטור, בטור כתוב בסימן תוף קוף פי ווב, והבסי יוסף מתקשה שם בזה. תוף קוף פי ווב כידוע זה בגימטריה שויפור, לא בחינם המחבר והטור עשו את הסימן הזה להלכו שויפור, כי זה בגימטריה שויפור, תוף קוף פי ווב. מה קולך פה? תוף קוף, מה זה? לא, צריך את החלק אחר, זה לא, יש את החלק, היי, תוף קוף פי בוב, יש חלק היי, אור החיים הסוף, בדיוק שזה איננו, חבל, יש שם בסי יוסף, אין עוד טורים פה חוץ מזה? תוף קוף פי בוב, לא הבנתי. אורחיים, זה טור גם? או, טור. מישהו מגיע שם יותר ארוך. להבדיל אלפי אבדולויס, שלא תיפגע. מספרים לאלפי אלפי אבדולויס על נפוליאון. שמעת נפוליאון? הוא היה נמוך. והוא היה מראה לקצינים שלו במפה איך צריכים לכבוש.
אז הוא לא הגיע, כי אין נמוך. אז אמר לו אחד מהמיניסטורים בצרפתית, אתה מתרגם לעברית, אמר לו, תן לי, אתה נמוך, אני יגיע במקום. הוא אומר לו, אני לא נמוך, אני קצר. לא נמוך. קצר כן, אבל לא נמוך. הטור בתוף קוף פי ווב. דוסי דוס, תוף קוף פי ווב. בסוף. מביא רמב"ן. רק שנייה. כן. אם נתן זהב של אובי השופר בצד הרחב, היינו מוסיף עליו כלשהו, זה גם פסול. אפילו לא נשתנה כל אובי. יש מברשים ציפור זו במוקו מנוחס פיו. זה מה שראינו בגמרא. זה בברייטה. במוקו מנוחס פיו, שם פוסל. אפילו באורך השופר, אם הוא מיד סמוך לרוי שבצד הקצר, איפה שהפה תוקע. פסול, לפי שהתוקע מכניס קצתו בפיו ושפתו מכסה עליו, ונמצא הזהב חוצץ בין שפתו לשופר. זה לא שנריטבו, לא מה שרש אומר שהוא תוקע בזוב. חציצו. מוסיף הזה הטור, ולומדו מכאן שאם הרחיק השופר ונפח בו, ותקע בו פסול, כיוון שאין השופר נוגע בפיו, וכן כוסב הרמב"ן. אז מה שהריטבו אומר פה זה כתוב הרמב"ן. אז הבס יוסף פה מתקשה קצת, הוא אומר, הוא מביא את הרב המגיד, כדאי לראות את הרב המגיד באמת. הרב המגיד בהלכות שויפור, פרק א', הלוך ובוב. אני כבר הזכרתי בשיעורים שלי כמה פעמים את הרדבז, בתשובס הרדבז כמה פעמים הופיע הלושן, אני סוימך על רבינו הרב המגיד בהבונוסוי דברי הרמב״ם, יויסר מן הטור. ככה כותב הרדבז שלוש פעמים בתשובות. אני יודע שלוש פעמים, כל פעמים. סומך על הרב המגיד. אז בהלכות שויפור כתוב פרק א', הלוך ובוב. כתוב ברמב״ם ככה. הוסיף עליו כלשהו, בין במינו, בין שלום לפוסול. ציפה הוא זהב מבפנים, או במוקר מנוח הספה פוסול. ציפה הוא מבחוץ, אז אם נשתנו כוילו, מכמו שוי או פוסול, אם לא נשתנו כושר. אומר הרב המגיד, רק שנייה. הוסיף עולוב. או. אם נשתנו כוילו, מכמו ישויו פוסול. ואם לא, כושר. כוס אבא רמב"ן ז"ל. דתמה דפסולו במוקום הנוחס פה. הרמב"ן כותב, למה פסול אם יש זהב במקום הנוחס הפה? משום דאי כהפסק בין פיו לשויפור. ושמע מינו? שאם הרחיק השויפור מפיו ונופח בוי ותוקו פוסול. זה מה שהטור מביא בשם הרמב"ן, אומר הרב המגיד את זה בשם הרמב"ן. אז הבס יוסף מביא אותו פה ואומר, שמענו שאם הרחיק ונופח בתוקו בוי פוסול, ולפי זה לא יבל אל רבינו לכתוב ויש מפורש עם ציפור זו במוקום הנוחס פיו, אפילו באוירך השויפור, אם הוא מיד סומוך לראשו בצד הקוצר פוסול, לפי שהתוקע מכניס קצתו בפיו, ולמדו מכאן שאם הרחיק השופר ונפח בו וכו', דמשמע שזה פירוש בפני עצמו, ומפני כך לומדו ממנו כן. ולייסו, דלפירוש כמה נמי איקלה מימרחי, דעתם עדה במוקם הנוחס פה, אפילו אם לא נשתנה כוי לפוסול, על קורא מפני שהוא מפסיק בין פיו לשויפור, ולא היה לכתוב לשון יש מפורשים. הבסוס אומר, מה זה יש מפורשים? זה הטעם. הטעם הוא, כמו שרמב"ן אומר, שזה חציצה, שהפה צריך לגוע בשויפור, והפה נוגע בזוהו ולא נוגע בשויפור. אז זה הסיבה לומר שאם הרחקתי את השופר מהפה וככה נפחתי, זה אותו סיבה, כי הפה לא נוגע בשויפור. כי הפה לא נוגע. שם אין עניין של חציצה. אין כלום, זה אוויר. אבל לא נוגע. ואם זה עבוד בחציצה, שזה לא נוגע, שצריך לגעת. משמע כאן.
אלא ככה לכתוב, ותם בדמוקם אנו חספי פוסל, לפי שהתוקע מכניס אותו בפי, בשפתו מכסה עליו, ונמצא זוב חוצץ בין שפתו לשופר, ולמדו מכאן שהיא מרחיקה שוב הנבמה, ונראה שדעת רבינו לפירוש כמה מפסל משום הויסיפו לו, כל דו, ולא מפני שהזוב חוצץ. לפי הפירוש הראשון, הפירוש אומר הרבס יוסף יהיה הסיבה כי הוסיף עליו, כן? אז יכול להיות שסובל מה שרשי אומר, שתוקע בזוהו ולא תוקע בשויפור. לפי הפירוש השני, זה עניין שחציצו, ואז מובן למה הוא מוסיף שאם ירחיק, זהו. אבל השאלה, איזה חציצה? אז למה זה הוגע לחציצה? אז תגיד, תגיד אחרת, תגיד שהוורטו לא חציצו. עד עכשיו שמענו שני פירושים, גם בריטבו וגם בטור בשם הרמב"ן וגם הרב המגיד. אחד שזה נקרא לתקוע בזוהו ולא בשויפור, זה רשי. ושאר הראשונים, כולל הרב המגיד שלומד את הרמב"ן, זה בגלל שיש חציצה. בסדר, אבל האמת שזה לא הוורט של חציצה, הוורט הוא שהפה צריך לגוע בשויפור, והוא לא נוגע בשויפור. דל מאחר, אפילו אם לא היה דין חציצו, נגיד מין במינו אינו חויצץ. יש הלכה שמין במינו חויצץ לרוב הראשונים, ולבגמרה זה הרי מחלוקת תנועים וכו'. אז אם נאמר, או שיש גמרה שנראה אותה תכף, שכל לאנויסו אינו חויצץ, לך זה פלא פלואים. יש גמרה בסוכים. יש גמרא בסוכי למד זין. מחר זה למד זין או שהיום היה למד זין? אה? היה. אז הנה גמרא בסוכי. מה כתוב שם? הגמרא אומרת בסוכי, יקירי ירושלים, הנה, למד זין עמוד א', זה מופיע גם בלמד ווב, אבל הוורט, מה שאני רוצה, מופיע בלמד זין. תניא אומר רב מאיר, מה זה ביקיר ירושלים שהיו אוגרין את לולביהם בגמוניות של זהב? הם היו אוגדים את הלולב בחוטים של זהב. אז רואים שמותר? אמרו לו, משם ראיו, במינו היו אוגדים מויסו מלמטו. למטה הם אגדו במין של הלולב, בעלי הלולב. למעלה הם שמו זהב, אז זה לא נקרא, האגד היה למטה במינו. אמר לו, רבא, לאן הם הגד לו אישנו, דבר יש גלותה, אמר להם, כי גדליתו שאתם עושים את האגד, או אישנו דבר יש גלותו, שיירה בבייסייה, תשאירו איפה שיש מקום לתפוס את הלולב שלא יהיה חציצו. כי איך את זה לא תהיה וחציצו? רובה אומר, רובה אומר, כל לנאויסוי אינו חויצץ. הם שמו זהוב, זהב זה יופי, זה אויס והודור, זה כלי ונבאו. דבר שזה וענבאו אינו חציצו. נו, אז למה בשויפור זה חציצו? אז למה בשויפור שציפאו בזוב, אומר הריטבו והרמב"ן, חציצו? מה הוא עושה עם הגמרא כל הנויסו, עם רובה, חולק על רובה? זה לא כתוב פה ככה, צריכים להבין את זה. אז אם הוורטו שזה לא עניין של חציצו, עניין של צריך לגעת, ואז מובן יותר טוב, ומזה למד הריטבו והרמב"ן, כמו שאומרים, שאם הרחקתי את זה מן הפה וכך תקעתי, זה פסול, למה? כי לא נגעתי, זה הוורט, אז לא חציצה. אז מה, דל מהחלו של חציצו, ואז לא פשעת עם דן. תגיד שלא נגעת. זה דבר אחד. עכשיו יש פה, בתשובס עמוד האור, סובל קרוב, הלר קראו לו, בסימל למד זין, הוא כותב ככה, נסתפקתי, למאי דקיימלן ליטול על עולב ומיניו, ולא יהיה בהם דבר חוצץ, כי מבואר בשס, וטור שוכנו וחרחיים סימן תוף ריש נונן, את כידוע בלולב, יש מחלוקת בחבר אמות, צריכים להוריד את הטבעות, או לא להוריד מי שיש לו טבעות וכו'. והאם ביור הגרו שם, ספקות נחוב בייס, זה אפילו על מקצס חוצץ, לגבי לולב מדברים אין שם, מעתה יש לשאול, אם הלולב לך מחמת המים, שהוא ניתן בהם עם יאה וחציצה או לא. האם זה ששמים את, אנחנו היום מוטפים לולב במגבת רטובה, יש כאלה, יש כאלה שמים פלסטיק, אבל בזמנם תרם נראה בגמרא, היו שמים את הלולב בתוך מים. אז כשאתה לוטל אותו, יש עדיין מים עליו. האם המים האלה מהווים חציצה? למה שמים יהוו חציצה? אומר עמוד האור, והמביאני לידי סופק זה, שהרי השס והפוסקים דימו חציצה זו לחציצת כלי שורס ובגדי כהונו. בגמרא ובראשוני מופיע שהחציצה לולב, כדי שלא יהיה חציצה, דומה למה שנלמד בגמרא בזבוך עם יוטס, ועוד כמה קומות השס, שמה שבגדי כהונה אסור שיהיה חציצה בין הבגדים לבוסור של הכהן, ולווי שום על בסורוי, או בכלי שורס יש דין שלו, הרי גם בגדיקו נקרא כלי שורס. גמרא בחובדל בקידושין שם, הריטבו והטייסבס, שכלי שורס, בגדיקו עצמם יודעים שכלי שורס. בקיצור,
זה מביא אותו לסופק. מה מביא אותו? יש משנה למלך מעניין, בהלכות אבוידס יום הכיפור עם פרק בייס הלוך או בייס. תשמעו, משנה למלך. הלכות אבוידס יום הכיפור עם פרק בייס הלוך או בייס. ברמב״ם כתוב ככה. הרמב״ם כותב פה את כל התבילות שהכהן גדול עושה ביום הכיפורים. כל איס שישנה הבגודים, אומר הרמב״ם, ויפשו את הבגודים, וילבש בגודים אחרים טעון תבילה. מי? הכהן גדול ביום כיפר, שנאמר, ופושט את בגדי הבד ורוחץ את בשורה במים, במוקם קודש, ולובש את בגודוב, וחמש תבילות ועשרה קידושין תובל כהן גדול ומקדש בוי ביום. כיצד? בתחילה פושט בגדי חול שעליו, וטובל ועולה ומסתפג. מה זה מסתפג? מתנגב במגבת. בא משנה מלך ואומר על הלא שמסתפג. תשמעו טוב. והנה ספוג זה הוזכר בגמרא במקומות הרבה. וכל שמזכיר תבילת כהן גדול קטניה עליו ונסתפג. ולא ראיתי למפרשים אם ספוג זה הוא חיוב, או אורחא דמילתא נוקא דמסתמק, כל הטובל מסתפג לאחר תבילה. המשנה מלך אומר, אני לא יודע מה הרמב״ם רוצה, שהוא אומר מסתפק, מתנגב, הוא רוצה להגיד שיש הלוכו, הוא חייב להתנגב, או שדיבר באורחא דמילתא, אדם נורמלי, יוצא מהמקווה, אז הוא מתנגב במגבת. אומר המשנה מלך, ומדברי רבינו, דכאומר, הוא מסתפק, משמע דחיוב הוא, זה חיוב, למה? ונראה דחיוב זה משום דקיימלן דאפילו נימה אחת, או אפר, אם הייתה בין בוסור לבגד, הרי זה חציצה ועבודוסו פסולו. אם יש נימה אחת, שערה אחת, או אפרורית, זה פוסל את העבודו. כמו שכוסב רבינו בפרק י' מלכות כלי המקדוש דמבוב, ולפי זה יש לחוש, שמה בתבילה נדבק בבשרו מאפרירות המים, נימה או אפר, ומשום אחי חייב להסתפק לאחר תבילה. ואב דנימה דאין לחוש לזה שמה שידבק בו, נימה, שערה וכו', ולכן הוא חייב להתנגב. אומר המשנה מלך, מכל מקום, הרי כוסב רבינו שם בדין זין, בפרק י' מלכות כלי המקדוש, הלוך זין, כותב הרמב״ם עוד הלכה בבגדי כהונה, שצריך להיזהר שלא תיכנס הרוח בשעה אבוידו בן בשורו לבגודוי, עד שיתרחק הבגד מעליו, ופשיטה דלא יגרה מים מרוח, ואם כן צורך לספוג משום דשמה המים יהיו מבדילים בין הבגד לבוסור, ומשום אחי קום הרבינו ואוילו מסתפק. בקיצור, המשנה מלך אומר פה דובר חושב מאוד. שמה? שמים מהווים חציצה, ולכן אם רואים שרוח מהווה חציצה לפי הרמב״ם, אם יש רוח והבגד אף ככה, והוא לא נוגע בבוסור, זה גם חציצה. אז מים ודאי חציצה, עם רוח חציצה. אז לכן בא מודאו ואומר, יש משנה מלך שאומר שמים חציצה, אז גם בלולב מים חציצה. אז אני מסתפק, האם לולב רטוב יוצאים מדי חובתו? אז הוא אומר כך, ולכוירו, הכנה מדי כבוסי, ומופלג אחד רצה להוכיח, מגמרה בסוקי למדבוב, זה טעות, זה למדהי, זה לא למדבוב, זה למדהי עמוד בייס, אבל זה לא נורא, דאמרינן שם שהאתרוג מתקשר על ידי מי הלולב, משמע שהמים עודן עליו בשעת נטילה. מה כתוב? הוא מביא גמרא בלמד הי עמוד בייס, במשנה כתוב שאתרוג של תרומה טמאה פסול, אבל אתרוג של תרומה טהורה לכתחילה לא ייטול, ואם נטל כשר. אז הגמרא, זה משנה ב... למד דלת, בלמדי עמוד בייס, ואם נוט על קשיירו, אז הגמרא אומרת, על מה? על אתרוג של תרומה טהורה, פליגי בו רבמי ורבסי, חד אומר מפני שמכשירו, וחד אומר מפני שמפסידו. אומר רש"י, מכשירו לקבל תומו, דאמרינא במתניסין, מקבלת אישה מיד בנה ומיד בעלה, ומחזרת למים בשבת, שהיו שורין האגודה בשבת כדי שלא ייפשו, וכשנוגעים באתרוג הוכשר לתומה, תכתיב וחייתן מים על זרע, ועושו לגרום תומו לתרומו, תכתיב משמרס תרומויסאי, אומר רחמונה, עשה לו שימור, כמו שבקודשים יש דין שימור, רשי בחול עם בייס עמוד בייס,
ובתרומה כתוב משמרת לתרומוסי, בשתי תרומה זה כוס מדבר. בקיצר, אז מה מן דאמר מכשירו? המנהג היה שעלוליו רטוב, כי שמים מקבלת, מקבלים יד אישה מיד בנה ושמים במים כדי שלא יפשו, כן? אז באתרוג של תרומה תאירו צריך להיזהר, כי המים נוטפים. בא תוספות פה ואומר מבני שמכשירו, אומר תוספות קצת אחרת מרשי, שעלוליו כמו שהוא אגוד, נותנים אותו במים, כדי שלא יקמוש, כדתנן בפירקין דף מבייס, זאת אומרת השאלה שמביא, הוא מחזירו למים אחרי שהוא מברך עליו, וכשנויט לוי, כשלוקח תלוליו, נוטפים מימיו על האתרוג, ומצי למימר, היא כבנהו שכבר הוכשור, אם הוא פשר כבר קודם, אז אין בעיה, איך שלא יהיה, אז יש גמרא, אז זה מה שהוא אומר, מופלג אחד שאל אותי, מה אתה מדבר עם מים חציץ או לא? יש גמרא מפורשת, שרק באתרוג של תרומה טהורה נזהרו, שלכתחילה לא ייטול בגלל שמכשירו. אבל אם זה לא אתרוג של תרומה, אין שום בעיה, לוקחים לולב גם רטוב. אז מים לא מהווים חציצה. ככה שואל אותו ההוא, אז הוא אומר על זה, ולעניות דעתי, אמנם אין זה הכרח. זה אפשר במוקם אחיזוסי נוגובו. לך אנשי כספורי, איקי חוסם מן הספר, אם זה ככה צריך להיות, שמים באמת מהווים חציצה, אז זה צריך להיות בגמרא, שבמוקם אחיזוסוי הוא היה נגוב. זה לא כתוב. ותוספות גם לא, והיידר אבו מביא את תוספות. וכן כתבו התוספות שם, שהמים נוטפים על האתרוג אין שם. משהו מנטפים מלמעלה עליו. אז מה? אז מנטפים מלמעלה, כי שם יש יותר מים אולי. ולמטה זה כבר נטף. ירד למטה, כתוב בתוספות ששם זה נגוב, איפה זה כתוב? אני לא יודע מה שהוא אומר. אינני מבין, אחר כך הוא אומר ככה, אני הזדהיתי דברי המשנה מלך תמוהים. המשנה מלך שאומר בלכות עבודת יום הכיפורים שמים מהווים חציצה אצל הכהן גודל, ולכן הרמב״ם כותב, מסתפג, זה צריך להסתפג, לא אוכל דמילצה שרגילות להתנגב, אלא חייב להתנגב, כי אחרת המים חציצה בבגדי כהונה, אני לא מבין אותו. למה? זה הרי מבואר בסוגי דזבוכים דף חוף ד' לדרשינן שלא יהיה דובר חויצץ בין רגלי הכהן לרצפו. הגמרא אומרת הרי בזבוכים שאסור שיהיה דבר חוצץ בין רגליים של הכהן לרצפה, וכתוב שם כמו שפוסל חציצה בכלי שורס, ופירש שם התספס כלי שורס היינו בגדי כהונה, כמו תוספות בקידוש אינון ד', אם כן מבואו דחציצס הריצפו וחציצס בגדי כהונה שווין הן, ובזבוכים למדי מבואר שאפילו דם דסמיך לך לא אבי חציצו בין רגלוב לריצפו, וכל שכן מים ודול מיני נמיין בגדי כהונה דמיים לא חייצה. הוא אומר ככה, אני לא מבין את המשנה מלך שאומר שמים זה חציצה. יש גמרא בזבוכים שאומרת שדם, הרי זה בעצם גמרא בפסוחים גם כן. הגמרא אומרת בפסוחים, זה מה שהוא לא מביא. גמרא בפסוחים, יש שם מחלוקת רב יהודה ורבונון לגבי פוקקים את העזרה בשבת, האם היו סותמים את העזרה. אז זה גמרא בסם אחרי עמוד בייס, תשמעו את הלושן, הגמרא אומרת, אומר לו הם רב יהודה, למי? לרבונון. רק שנייה, לא בזבוכים, פסוחים, לא זידס. כן. אומר להם רב יהודה לרבונון. לדבריכם, למה פוקקים את העזרה? למה סותמים אותה? אמרו לו, שבחו לבני אהרון שילכו עד הרכובותיהם בדם. שואתם רבה כחייץ, הרי חוצץ, ובעצם רע לחו ואינו חוצץ, כדי תניה הדם והדיו והחולו והדבש יבשים חוצצים, כי זה גוש, לחים אין חוצצים. אז אני שואת, הרי זה מתלכלך, אומרת הגמרא, שמקפלים את זה, היי צריך מדובד, אז הכי טבת הם מדן מנהיה, והתניה מדומד, שאין מדבורים, בקיצה הגמרא אומרת, זה לא חסה בורים לעבר זה לא ובוידו, אבל איך שלא יהיה כתוב פה בגמרא מפורש, שדם לא מהווה חציצה. ודם הוא סמוך, אז מים ודאי לא מהווה חציצה. אז יש שואל לעמוד האור, הוא לא מבין את הגמרא, אבל זה אותו גמרא, זה גמרא בזבוכים. הוא שואל, אני לא מבין, הרי זה לא חציצה בכלל, אז למה מים בבגדי כהונה חציצה? המשנה מלך למד את זה מרוח, כי הרמב"ם פוסק שם בפרק י' שאפילו עם רוח מרחיבה את בגדי הכהונה על הבוסור, זה מהווה חציצה, אומר את זה עמוד האור.
ומה שלא מצביע משנה מלך מרוח שחוצץ בבגדי כהונו, אין הדמיון מבורור כלל. שאני אוסום שהם מופרשים מהבשר על ידי הרוח, מה שאין כי במים שהגוף לח מהן, הבגדים נוגעים בבשרו. אני גם את זה לא מבין. מה הוא אומר? שם זה לא נוגע. אבל פה זה נוגע. איפה זה נוגע? זה נוגע במים. ואם מים זה חציצה, אז זה חציצה. ואם מים זה לא חציצה, אז אין בעיה. אז מה קרה? אז מה קרה? אז למה? אז כל הקושייה, מים חציצה או לא חציצה? אם כתוב שדם לא חציצה, אז גם מים לא חציצה. האם זה עניין של נוגע? אז מה זה נוגע למים? איפה? יפה, יפה מאוד. אז אם זה ככה, שזה צריך שהבגד ייגע, אז צריכים להבין למה הם משתמשים בלושן חציצו. למה הגמרא קוראת לזה חציצו? אל תגדל מאחר לושן חציצו, תגיד, צריך לגוע. זה לשון מושל. זה לשון מושל, זה לא לשון. אתה תשמע אותי, אז נראה, זה לא לשון מושל. אז אני אגיד יותר טוב ממך. אני אגיד בדרך הזאת, אבל אני אביא ראיות למה שאני מדבר. עכשיו, לפני שאני ממשיך, מה הבעיה? זה חציצה או לא חציצה? המשנה מלך אומר זה חציצה, כך אומר המשנה מלך. ובגמרא כתוב שדם לא חוצץ, אז מים ודאי לא חוצץ. אז הוא אומר צריך לגוע, אז מה אתה קורא לזה חציצה? רבותיי, בירור מובהק עדיין לא אמרתם. אז חכו. אבל כשהדם דורכים עליו הולך לצד בעצם. עזוב את הדם, דם חוצץ או לא חוצץ? כתוב בגמרא שלא, וזה סמיך, אז מים ודאי לא חוצץ. אם דבר סמיך, הגמרא שואלת, הרי זה חציצו, אומרת, בלח. ואז לך הולך לצד שוב. לא שולך לך, לך לא חוצץ. אתה תגיד לי סברות בלח? לך זה לא גוש חוצץ, לך לא חוצץ. אז כל מה שנקרא בצרפתית ליקיד, נוזל, יד שוחד דם, שיבו משקין, לא שאותו חוצץ. דבר לא חוצץ, זה מה שכתוב פה. הולך לצד, ואם זה לא הולך לצד, אתה מאיפה לקחת את זה? אז דחמד בסימן קוף ממלף. מערכת למד, אומר ככה, בדין טבעות שביד אם צריך להסירם בשעת נטילת לולב, הבאתי בסייף הסדינים במערכת ארבע מינים, סימן ג' או ישחז דברי הפוסקים המדברים בזה, ואין עוד לרב שר המלך בסוף הלכו סקלי המקדוש, ועל מה שתמתי שם על הרב הלבוש, שישמית מה שכתב הרמו, תנהגו להסיר הטבעות, הוא משמיץ את הרמו, אני נכד של הלבוש בן החרבן, בן החרבן, קוראים לי יופה שלזינגר, אבי קראו לו מותחה יופה. כולם היו רבנים, עד הלבוש, 13 דורות. כולם, יש לי את כתב היחוס בדיוק. תמשיך הלאה. אז רגע אחד, אז הוא טוען שהלבוש ישמיט רמה וזה צורך עיון. אז אתם תשמעו מה שאני אגיד, הוא לא ישמיט כלום. ישמיט מה שכוסה ברמה תנהגו להסיר הטבעות. הנה ידידי הגוין מוערש פרדיש אבז לידי כתב לי שבספר אליהו זוטה, נו זה ידוע לב, זה זוטה אליהו רבי, תמיד חלקו הלבוש, אבי חיבר חיבור שפת המעיל ליישב את מה שאתה סיום תפשר על הלבוש, שתי חלקים מספיק, עד יחושה בזה. וכן בספר אליהו רבי העיר בזה על הרב הלבוש, אין שום, משני ספרים הנ"ל, אין אחד מצוי אצלי אתה. עכשיו נתפס אוכוס חיים לידידי הגוין מספינקה, ידוע, כהנה קראו לו, וראיתי בסימן תפריש נון א', עוד חף, כתב שבשפלנו זכר לנו, הזכיר את מה שאני מדבר, בשדה חמד, והביא תמצית הדברים בקצרה. ואם מה שהלולב לך, אומר השדה חמד, אם הוא רטוב, מחמת המים שנתון בהם הווחציצה, כתבתי בשדה חמד סימן ג', עוד כף ח', בשם שוט עמוד אור, שכן, הוא מזכיר, מה הוא לא ידע אז דחמד? שוט עמוד האור, סימן למד זין, שנסתפק בזה. וביארתי מקום ספקו, וסיימתי, דכל פנים נכון לנגבו. שמע טוב, דל כל, פוסק אז דחמד, אני ביארתי, אתה יודע מה? תנגב, עדיף. לא לכנס למחלה בעיות אם זה חציצה או לא. לנגבו ממי הרחצה, כיוון שאין בזה תורח ולא חסרון כיס. אז אצלכם את פוסק שצריכים לנגב. אז אני לא מבין, הגמרא אומרת שדם לא חוצץ, אז מים ודאי לא חוצץ, אז מה, אז כן חוצץ, אז מה אתה חושש? למה חושב את החומרה? מה כתוב פה בקיצור? אז יש לי פה שדה חמד ועמוד האור, ואני חושב ששניהם הם צורך חיוב. אני אגיד לך מה אני מתכוון. אנחנו בעצם נסכם,
אנחנו הבאנו ברייתא ורמב״ם שפוסק ככה ורב המגיד שאם ציפו את השופר בזהב באנוך הספה זה פוסול. אמרנו על זה שני פירושים למה. רש"י אומר כי הוא תוקע בזהב ולא בשופר. אבל הריטב"א והרמב"ן שהטור מביא אותו והרב המגיד בהלכות שופר מביא את הרמב"ן אומר זה חציצו. אני שואל, אם זה חציצו, הגמרא אומרת בסוכה למדזיין, כל שלנאותו אינו חוצץ. אז גם פה זוב, למה חציצת? אם זה טעם של רש"י, אני מבין. הוא תוקע בזהב ולא בשויפו. אבל חציצה אין, זה לא עושים את זה ליופי. אז איך זה מסתדר עם הגמרא הזאת? זה דבר ראשון שצריך להבין. דבר שני... שם בלולו בין בעיה של חציצה. ודאי שיש, בשים את טוב ראשון הלב. מה זה נפקים? לא, הגמרא מתארה רוב ואומר לא, למטה גם. רק לכל זה נענוי שאין לכל את זה, תראו את זה אחרי בגמרא. אני שואל מה הם רוב עושים. אז אני אומר ככה, זה שאלה הראשונה שצריך להבין. למה בשויפור כן מפריע לי כל שנענוי שוי? אם זה לא חציצה, בסוכה, למה פה כן? דבר שני, מים חוצץ או לא? יש לך גמרא מפורשת שמים לא חוצץ, כי דם לא חוצץ, גם מים לא חוצץ. נו, אז מים כותבים חציצה שמים כן חוצץ? מה המשנה מלך כותב? והוא מסתפק בזה, עמוד האור אומר, ובאבנה אז דחמת ואומר, אתה יודע מה, תחמיר, תנגב. הסימן שהוא לוקח להלוך יש איזה חומרס, חציצה. אז צריכים לנגב, כי אין בזה חיסורון כיס. תנגב, מה קרה? אז צריך להבין את זה. יש רמב"ן, רבו ישראל, שמו טוב, בהלכות בחורות. הגמרא היא בדף ט' עמוד א', והרמב"ן נמצא אצלי בש"ס, אני לא יודע, פה מסתום איזה אותו גמרא, בדפי הספר דף ט' זין עמוד א', מי שרוצה למצוא את הרמב"ן הזה. בוא נראה רק רגע, מה אתה... אתה יודע את הרמב"ן? אז שמע טוב. ט' זין, עזוב מה ריץ', מה רמב"ן? בפרק כמו, גבי יולדו שני זכורים. בהמה שילדה שתי זכרים, אז כמה הוא צריך לתת לכהן? נהי דאי אפשר לצמצם, כי אחד יצא מסתום קודם, ילדה שתיים, אבל זה אי אפשר לצמצם. חציצו מי האיקו, יש פה חציצה, כי אחד חוצץ את השני, כי צריכה לגוע בפתר רחם. ופריק רב אשי, בגמרא יש באמת גרסה, אומר רב, אבל הם מתקנים רב אשי, זה בדף ט' עמוד ב', אומר רב אשי, מין במינו אינו חויצץ. הרי זה שתי ילדים של הבהמה הזה, זה מין במין, מין במין חויצץ. ומסתברו, אומר הרמב"ן, פשט ברב אשי. זה גמרא, הרמב"ן נמצא בפרק שלישי, בדף ט"ז מדפי הספר, אבל הגמרא נמצאת בדף ט' עמוד א'. אז הרמב"ן אומר ככה, ומסתברו ספוקה מספקה לאידיל מתמא דרבנו נוסה משום דמקצס רחם מקדש, אבל מין במין חויצץ בבחור. דפטר רחם עומר רחמונה. וכל דלוי נוגה ברחם, לאף פטר רחם הוא. הוא אומר ככה, אתה יודע מה הפשט בגמרא? רב אשי אומר, מין במינו לא חוצץ. זה לא הפשט כמו שכתוב, כי הם באמת מצטטים שרב אשי ממקומות אחרים שמין במינו כן חוצץ. יש פה סתירות, מה הפשט? הוא מסתפק, רק מה הוא מתכוון להגיד? זה צריך להיות פטר רחם. אז הבחור צריך לגוע בפטר רחם כשיוצא מהרחם. אם יש עוד דבר, אז אפילו נגיד שמין במינו כן חויצץ, אבל הוא יסבור כמאמן דומר שאומר שלא צריך לגוע בכל הרחם. הרי בצד אחד הוא נוגע, יוצאים פה שתיים, אז הוא נוגע בצד הימיני של הרחם. הוא לא נוגע בצד השמאל, כי בצד השמאל יש עוד ילד. אז זה פטר רחם, אז זה מקדש. בא רב אשי אומר, ורב אשי נמי אפשר דלוי בסבורו דקושטו מהדר, הוא לא מתכוון להגיד דפיניטיב באופן מוחלט שמין במינו אינו חוצץ, אלא בדרך דחו יהודו אומר אחי, לא אמר דמאה לא יטיפשוית. רב אשי אומר, מזה אתה לא יכול לפשוט אם מין במין חוצץ או לא. למה? הילקח קמא לבעיה דרבה ולא איפשתו. אז נשאר הבעיה בלא איפשתו. מה כתוב פה בעד זהו? לפני שאני ממשיך, אני רוצה לומר, שולחן ערוך בהלכות תפילין, רבו ישי, בהלכות תפילין, סימן חוב זין, סיב דלת, כתוב במחבר ככה. לא כולם יאהבו לשמוע מה שכתוב במשנה ברורי על זה. רק רגע. לא יהא דבר חוצץ בין תפילין לבשרו. לא שנה של יד ולא שנה של ראש. המחבר אומר, אסור שיחצוץ משהו בין תפילין של יד, בין תפילין של ראש.
אומר הרמו, ודווקא בתפילין, אבל בקציצות, אבל ברצועות אין להקפיד. בא ברהיטב פה ומביא שלה הקדוש, חוצץ, אז הוא מביא הברהיטב ובזבוכים, יוטס מבאי איקינה חיה, קינים, שזה חי, ושערו הווה חציצו לעניין ביג דה כהונו. דהיינו, הברהיטב מסמיך פה ללחות תפילין, שמעו טוב, את עניין של הגמרא בזבוכים וביג דה כהונה, שהגמרא דנה שם אם זה חציצה כן או לא. וכתב המוגן אברום מי הוא בקינה מתה, אם הקינה היא מתה, ואפר יש להיזהר על כל פנים, זה בזה לא הווי באי כלל, זה ודאי חציצה. ובשלה הקדוש כתב, יש לרחוץ מקום הנחת תפילין. היות ואנחנו חוששים לחציצה, אז צריכים לרחוץ. באה חידה בבירקי יוסף ופוסק, השלה הקדוש כותב שצריך לרחוץ, אני מבקש לך תנגב את המקום, כי אחרת זה חציצה. אז כתוב גם בבירקי יוסף פה שבמים חוצצים. בשלה כתוב צריכים לרחוץ, כדי שלא יהיה שום חציצה, בין ביד בין בראש, כי יש קינה, לא יודע, יש שערות אולי. אני תכף אקרא את זה בפנים, בא ברכי יוסף ואומר, תנגב. למה תנגב? אפשר לקום קצת מים, רטוב. כי זה חציצה, חציצה. אז זה חציצה או לא חציצה? אמרה אומרת שדם לא חציצה, בוא שתי דו. רבו ישי, בתשובס אבני נזר, בתשובס אבני נזר, אורחיים, מה אתה רוצה? חכה! תן כל שמע תבור, תראה לדבר עם המקווה. חכה! אני לא יודע מה שאתה שואל אפילו, אבל זה לא משנה. תן, אז תן לי שמוע, תן לדבר. יש באבני נזר, באורחיים, סימן תף למד ה' עוד זין, אני קורא. אך להנעל יש לומר, על פי מה שכתב הרמב"ן בפרק ג' דפחוי רויס, רמב"ן שקראתי עכשיו, אבל הוא לומד פשט ברמב"ן. דה דמין במינו אינו חוצץ, הוא דווקא היכא דלוי בוי נגיעו ממש. אבל היכא דבוי שיגו ממש גם מינוי במינו חוצץ. והוא הדין דיש לו אמר כן לעניין לענוי סוי. ולכן מוכיח הרמב"ן מדיציפאו זהב חוצץ, אף דה כל לענוי סוי אינו חוצץ. על כורחין דאחה בוי נגיעו ממש, ואם הרחיק התוקע פיו פסול, על כן גם לנאותו חוצץ. ובחידושה על מנוחת דף חובדל, נתברו הדברים היטב בעזרת השם. בקיצור, אבני נזר לומד פשט ברמב"ן בפחוירס יסוד חדש. יש שתי דינים של חציצו. יש חציצה שדבר חוצץ בין זה לזה, זה מהווה חציצה. שם נאמר הלכה שמין במינו אינו חוצץ. שם נאמר הלכה שכל לנענוי סוי אינו חוצץ, זה רובו. אז לכן אפשר בלולב, אין דין שצריך לגוע בלולב. אסור שיהיה חציצו, בלולב זה הלכה. אני אומר ככה, אני קצת מרחיב. תן לי למר את הוורד ואחרי זה תירגע. שויפור, ביג דה כהונו, תפילין זה דין אחד. לולוב זה דין שני, להסביר את דבריי. שויפור יש דין שהפה צריך לגוע בבא שויפור. לכן גוואלדיג הריטבו והרמב"ן, מה שהטור מביא, שהם אומרים למה ציפו זו פסול חציצו. זה לא החציצה הידועה שדבר חוצץ, שזה נאמר מין במין או לא חוצץ, שזה נאמר כל שנאותו לא חוצץ. שאלנו, הגמרא אומרת הרי בלולב שאם שמים זהב אין בעיה, רובה. אז למה פה זה כן? כי בשויפור ההלכוס חציצה זה לא עניין שיש חוצץ, זה עניין צריך לגוע. אז אם לגוע, אז אומר אבני נזר, אז הרמב"ן מחדש שגם מין במין הוא חוצץ, וגם כל לנענוי זה חוצץ, כי זה לא, אני לא נוגע. אז בשויפור, ביג דה כהונה אותו דין. שאלנו, הוא שואל, גמרא מפורשת של דם לא חוצץ, אז אם דם לא חוצץ והוא סמיך, אז מים ודאי לא. אז למה אתה משנה מלך אומר שבביג דה כהונה מים חוצצים? כי בביג דה כהונה גם אותו דין. אין דין שלא יחצוץ, יש דין על בשרוי שיגעו בבוסור הבגדים. אז לכן רוח חוצץ כי זה לא נוגע, ולכן מים חוצץ זה המשנה מלך. זה עניין של ביג דה כהונה. תפילין. יש איפה המקור של המחבר? זה ראש בברוך בהלכות תפילין, ראש בהלכות תפילין בסימן י"ח. תשמעו את הלושן של הראש, בהלכות תפילין סימן י"ח בסוף מנוחות אומר הראש, אני קורא, וזה המקור של המחבר, סימן י"ח י"ז
יודחס. וליתנו במצוות דיד דכתיב וילבש על בשור, אני קורא את הראש בסוף סימן יודחס ראש תפילים, יחס קטנס בסוף מנוחס, שלא ידובר חויצץ בינוי לבשורוי, שמה מינו דתפילי נמי אביסרו מונח להו בלוי חציצו. לשון הראש, תפילים צריכים לגוע בבוסור, כמו ביקדקהונו וכמו שויפור, כמו שאומר אבנזר שפים. אז אכן הכל מסתדר ברוך השם. מים בביקדקהונה חוצץ, לא מדין חציצו, מדין שהם לא נוגעים. רוח זה חוצץ כי זה לא נוגע. שויפור, גם זוהוב, חוצץ, לא מדין חוצץ, מדין שזה לא נוגע. כמו בבחוירש, אם צריכים פטר רחם, כל הרחם, לא יספיק רק מקצת רחם. אז אפילו שמין במינו לא חוצץ, כי זה ילד שני, זה אותו מין, אבל זה לא נגע בכל הרחם. אז למען דומה שצריכים שיהיה כל הרחם, לכן ואיסטוס הוא פטור. כי אפילו נגיד שאי אפשר לצמצם, או אי אפשר, או אי אפשר, גמרא אומרת נגד רבי יוסי הגלילי, שאומר שאפשר לצמצם, זה לא נוגע לזה, כי לא נוגע. אז זה זכן. עכשיו תשמעו רבי יוסי, מה נשאר לי? אבירקי יוסף. תשמעו את הלושן של החידו, זה אמנם לא רישוין, אבל הכל גבלדיק. תשמעו, לא יד... אני קורא בירקי יוסף בחידו, בסימן חוף זין, לא ידובר חויצץ בין תפילין לבשורוי, כוסבו אחרוינים בשם הרב שני לוחס הבריס, השלו הקודש, לרחויץ מוקום הנוחס תפילין. אומר אבירקי יוסף, תשמעו את הלושן שלו, הוא פשוט... שהנוהגים כן, כמו השלה שרוחצים ממים, צריכים לנגב המקום היטב, אם משום כבוד התפילין, זה לא כבוד שתפילין הוא מקום רטוב, אם משום שהמים אפשר שהם מפסיקים, ובאינן שהתפילין יהיו על בשורוי, ממש דומיו דביק דקאונה, כמו שכוס עם הראש, גבלדיק, הוא מביא את הראש, הוא לא אומר איפה הראש, הראש במסימן יותחז, כמו ביק דקאונה, על בשורוי, אז הוא משווה, אז הוא לא אומר חציצו אבירקי יוסף, הוא אומר המים צריכים לגוע, המים מפסיקים, ובמינה שהתפילים יהיו על בשורוי, אז איפה שצריך נגיעו, אז מים חוצץ, אז ביק דקאונה זה המשנה מלך, גבלדיק שחוצץ, ולכן בשויפור כל שלנו אישו לא חוצץ, בשויפור, למה? כי שם בשויפור כתוב זה חוצץ כי צריך לגוע, אבל בלולב אין דין כזה שצריך לגוע, שם חצי זה מהווה, אז כל שנה לא יש, הוא לא חוצץ. אז כל הדברים מסתדרים, ברוך השם גבלדיק. כן, עכשיו אתה יכול לדבר מה שאתם רוצים, מה אתה אומר? בתפילין יש כמו שהראש אומר, לא ברצועות, בקציצות. אז ברציעה, שעון, שבין הרוב, תשובה בת שבין הרוב, ואי סכדור, ענאי מיינסה. בתור בר מצווה בוחר הייתי יודע את זה. דייב נשורים! אבל האמת היא שהשבין הרוב זה תשובה לפדווה, לחנך פדווה. התשובה היא לחנך פדווה מלונדון, שישבתי איתו בדינטרס הרבה פעמים. אבא של רבי פרוים, לא, זה נפטר, מבחינך, זה תשובה אליו. והשבין הרוב מקל שם, אבל האמת היא, גם הרב עובד יוסף מקל, אבל האמת היא שאנחנו נוהגים להוריד את השעון. ואני לא מוריד את השעון כשאני לובש את השעון ביד ימין. תגיד, תגיד שיעור על הדעה הזאת. אנחנו אמרנו מה שבראש כתוב, ומה שאבירקי יוסף אומר, כדקוס על הראש כמו ביקדקהונה. אתה משגע אותי עם דעה אחרת, תגיד מי זה ומה זה בכלל לא מעניין אותי. יש ראש, והראש הוא המקור של המחבר, ואבירקי יוסף כותב כמו שקוס על הראש בביקדקהונה. דובוס וילסטה, מה אתה, העיקר להקשות. טוב, מה הבעיה? הכל מסודר. הכל חלק. אז מה, מה? עכשיו אתה יכול לשאול על מקווה. לפי זה יוצא אם יש רוק בשופר. רוק בפנים? או שלא, זה רק כמו שנוגע. אם זה לא נוגע, מים חוצצים, הכל חוצץ. מה זה הדין הזה חציצה בכלל? מה זה חציצה אם לא צריך? מאיפה זה יוצא? מאיפה זה יוצא? זה רמב"ן בהלכות פחוירס. תשמע טוב, תשמע, רק, אתה שאלת, תן לי לענות. אני מבין בו שאתה שואל, תן לי לענות לך. רבוי סי, רבוי סי. ברמב"ן בפחוירויס, על פי אבני נזר תוף למדי אוי זיין, לא לשכוח את אבני נזר הזה, חשוב מאוד אבני נזר, לומד פשט ברמב"ן, שברמב"ן נתגלה לנו דובר חודש, שתי דינים בחציצו. אתה שואל איפה המקור? הרמב"ן. לפני שאני ממשיך הלאה, היה איזה רב שנפטר כבר, והיה גר בסידני, באוסטרליה, חותמי היה הרב של מלבורן לפני וינה, תשובס בצל החוכמה, מפורסו מגויני הדור, בצל החוכמה. אז הוא היה רב, והוא היה אצלו מלמד, אחרי הוא נהיה רב בסינדה, לא משנה.
אז הוא הוציא קונטרס, קונטרס מזרח מרוב. פגש את חותני פעם, רב מנדל קאצ'ר, זה בעל תוירו שלימו, האבא של רב מוישה, ברחוב עמוס, ואמר לו, הם היו ידידים, אז הוא אמר לו פעם, הוא ידע שהוא חובב ספרים, אז הוא אמר לו שיצא קונטרס מרב היי גוין, האם אתה מעוניין לקנות את זה? הוא אומר, קונטרס מרב היי גוין, ודאי, אז הוא אומר לו, קונטרס מזרח ממרוב. מה למה אתה קורא לו רבי גוין? הוא כתב הלכות והוא לא כותב למעלה מקורות. אנוכי, זה רבי גוין יכול לכתוב פסקים בלי מקורות כי הוא המקור. וזה קונטרס, רבי גוין, עונה מקרס. המקור הוא רמב"ן, הרמב"ן לא צריך מקורות. הרמב"ן חידש לנו שיש בהלכות חציצה שתי דינים. יש דין שדבר הוא חוצץ כי הוא לא נוגע. הדבר שצריך הוא צריך לגוע. אז מה שלא יהיה, אבל זה לא אבסולוטי דיני חציצה. כי שם לא יועיל מין במינוי, שם לא יועיל כל נאונוי סוי, כמו שאבני נזר אומר פשט, כי זה לא נוגע, אז זה מהווה חציצה. איפה שזה ילחוץ חציצו, לא מצד שזה צריך לגעת, אסור שיחצוץ, זה צריך לא מצד שאני צריך לגוע, שם מין במינוי אינו חויצץ, כל של נאונוי סוי אינו חויצץ, זה מה שכתוב פה. רגע, תן לו לגמור. נכון, אז צריך לגעת, צריך לגעת, אז לכן רוח. אז הראש אומר שצריך לגוע בביג דה קונה. הראש אומר שבתפילין צריך לגוע כמו ביג דה קונה. רק בלולב. כן, אבל מאיפה, מה משמע? תראה לי מקום, תשמע. תשמע טוב. איפה שכתוב. אם לא צריך לגעת, תשמע טוב. איפה שכתוב ברישוינים, או בגמורה, או ברישוינים, שצריך לגעת, או שלומדים את זה מפסוק. לא סברה, שכתוב בראשון שככה למדו, אתה רואה שהברכי יוסף, קראת לך חידו, שאומר שתפילין צריכים לגעת בפסורוי כמו שכוסב הראש, כמו ביג דה קונה, אז יש, אז רגע, אז אני לא גמרתי עוד, אז איפה שכתוב שצריך לגעת, צריך לגעת, איפה שלא מצינו שצריך לגעת, אז רק יש לכל, אם בסימן טוב ר' נ' א', מבואר, האם טבעות מהוות חציצה, כן או לא, ולא כתוב בראשונים, ולא כתוב בשום מוקוים שצריך לגעת דווקא, אלא אסור שיהיה חציצה, אז זה הלכות חציצה, אז זה טוען רובה, כל שלענויס או אינו חויצץ. מאיפה לוקחים את זה? כי לא כתוב הפוך! כי לא כתוב הפוך! כתוב חציצה! הגמרא אומרת, על מה זה? אתה תגיד, אתה השתגעת? גמרא בלמד זין! הגמרא שואלת, איך יקיר ירושלים? שמו חוטי זהב, זה חציצו! אז הגמרא אומרת, באמת, אתה צודק, זה חציצו, הם שמו רק למעלה ולא למטה, למטה לא היה זהב. בא רוב ואומר, גם למטה שמו, אבל כל מה שזה לענוי סוי, לא מהווה חציצה בלכות חציצה. אז הגמרא דנה, זה, אתה שואל אותי מאיפה המקור של חציצה? זה גמרא בלמד זין, על מה אתה מדבר איתי? אז סברה להגיד שזה חוצץ, אבל למה צריך חציצה? אני צריך סברה! תגיד לי, אם הגמרא אומרת, אני לא יודע מה הוא שואל, האם יש גמרא מפורשת שבלולב אסור שיהיה חציצה, אז אתה דן איתי על זה? תשאל את רובל למה. על מה אתה מדבר איתי? תגיד, אני לא יודע מה אתה מדבר. ויש בסביל. לא הבנתי, הלאה. תן להגיד וורטו הגודל, נו. כן. חוצץ. ודאי. צריך לגעת. הריבה ש... הנה, בוא נדבר בהגודל קצת, אז תבין את מה זה מקווה. בוא תשמע, מה הבעיה? לא הבנתי, מה אתה שואל? זה לא חציצה? זה מין במינוי? זה לננוי סוי? מה זה? זה אפס! כפפות, השתגעת? מה זה? זה מין במינוי? אם זה מין במינוי, יש דינים בחציצה. יש מיעוט, יש מקפיד, יש מין במינוי, יש לננוי סוי, יש הלכות בחציצה. אתה תחדש לי הלכות חדשות בחציצה? עד הרבה, יש תשובה במילה דה אובס, אתה לא יודע אפילו מי זה. מילה דה אובס חלק קי, אבן העזר סימן א', שמעת? הוא דן שם. יש רבנים בזמנו, היה אודם גודל, בזמנו שלפעמים חייבים לתת יד לאישה בגלל שמתפקיד ודוז, או גבירים, תלמיד החכומים, מה הדין, האם מותר או לא? אז הוא אומר, אני לא בא להתיר, אבל אני בא להביא ירושלמי, שירושלמי שואל בסוטה, איך הכהן אחז את ידי הסוטה מתחת את הקורבן שלה, הרי זה ערווה. אז אני מתרץ למשל משלוש תירוצים. תירוץ אחד שהיה הפסק מפו. כפפות! ירושלמי בסויטו. אז זה אומר, אם כפפה, אז יש מקור.
דבר שני, שהיה בכהן זקן. שמה יש? אז אין יצר אורה. ודבר שלישי, מצרץ הירושלמי, תירוץ נפלא, וזה כנסו לפרסם את זה בפני המורץ. יש ברמו, ביורדי, כמה הלכות שכתוב, דובר זה אוסור לא מפני המורץ. כי יש פריצת, השאלה אם מותר להגיד את הירושלמי הזה. הירושלמי אומר בתירוץ השלישי, שאין יצר הורש שוילת לרגע קט. ירושלמי בסויתו. זה נקודה. אז הוא אומר, אם תראה פעם בלבית או רב או מישהו, עוד דום נכבוד, חייב לתת לאישה יד, אז אם כפפות, אז אל תהרר אחריו. אפילו אם תראה בלי כפפות, אני לא אומר שהתר, כך הוא אומר מפורש, איני מתיר, אבל להרר אחריו, יש מקום, אי אפשר לדעת. למה? כי יש מקום בירושלמי. על זה יש חציצו בכפפות, הבנת? אבל לא עלה לאביסטוס. אז חציצו, ודאי זה חציצו. מה השאלה? בחציצו יש הלכות. אתה יודע בלחוש נידה. מיעוט, רוב, במינוי, דברים כאלה, על מה אתה מדבר? אז זה, העבור תור רק ככה, איפה שם מפריע לי חציצו, אז יש הלכות חציצה. איפה שיש דין שצריך לגעת, כמו אמרנו בשלושה דברים, שויפור, בגדקונה ותפילין, מה? במקווה בסדר, אוקיי, שם, למה, הנה, המקווה, כי יש, למה צריך מרבוא עם סוע במקווה? אז הריבה שאומר, שגופו של אדם מחזיק 20 שעה, ואנחנו אחד בטרי בוטל, אז צריכים 40 שעה, כך אומר הריבש בתשובות. אז אתה צריך להתבטל. אז בוא נשמע רבו יסע. מה את רוצה לשאול? יש עוד משהו? תן להמשיך, נו. או, ניפלו מאוריד, כי הוא לא נוגע. בשויפור יש דין לגעת. אז לא רק שזה, לא רק שהדין הוא אמת. מה שהריטב"א והרמב"ן אומרים, מכאן לומדו. מכאן לומדו, מה זה נוגע לחציצו? כן, כי החציצו של שויפור זה לא ילחץ חציצו, זה צריך לנגוע. אז מכאן לומדו, שאם לא נוגע, אז גם אותו דבר. אז עד הרבה, מכאן לומדו, ניפלא מועיד. ודאי. לא, שיש הבדל בין ביג דה כאונו ללולב. אתה שואל מלולב שהלולב... אנחנו שאלנו רק מלולב. רבה. שאלנו... מה? עמוד דאור, שאלו אותו מלולב. שיש גמרא בלמדי עמוד בית, שהיו מניחים את הלולב במים, וזה מהווה חציצה. לכן, בתרוג של תרומה טמאה, אסור לקחת, כי הוא מכשיר אותו. מה שמה אם זה לא זה? אין בעיה. אז מה אם לא חציצה? אז למה פה כן חציצה? אז הוא אומר, אז אני אומר, אבל זה לא נוגע, צריך לגוע. ברגליים שנוגעים ברצפה של בית המקדש. נו. המים חציצה? לא. לא. שם לא. דם לא חציצה, כל שכן מים לא. כך גמר אומרת, לך, שם לא צריך לגוע, שם צריך יהיה חציצו. אז זהו, אז הנה, אז יש לך, אז זה לא מתחיל, אני, רבו ישי, המסקנה שלי שהעמוד דאור, עם אסדה חמד, רבו ישי, גם אסדה חמד אני לא מבין. אך הנשיק הספורי, קדוש עליון, גרבו של ישראל, מה אתה אומר? וכתבתי בספרי שינגבו, כי אין בזה חיסרון כיס. אז משהו שהוא לומד שיש דין חציצו, למה צריכים לנגב? יש גמרא שמותר מים, כי בלולב אין דין לגעת, בלולב יש חציצה, מים לא חוצץ, אז לא צריכים את החומרה שלך שצריך לנגב. הבנת? גם אז לחמד אני לא מבין. את לי עמודי אור ואז לחמד צורך חיוב. במקווה מישהו נוגע בו, אחד נוגע בשני בתוך המים. אז אפשר להגיד שזה מין במינו, אני לא יכול לצאת. לא, לא, צריך שהמים... זה לא מין במינו, כי הוא טהור והוא טמא. צריכים שהמים יקדמו, אני יודע מה, עם כל העניין של המשנה במקבוע שם בפרק זין, במיתו, במיתו, במיתו שם, במיתו ורגליו בתית האובה שם, כן. רבו ישי, נו, מה הבעיה? זה מחלוקת רבי ישי הגלילי או לא, הגמרא אומרת דלוי כי רבי ישי הגלילי, אז לא נכנסים פה, אז מתחדש על זה, תסתכל את אבני נזר, אבני נזר לומד פשט ברמן, שהרמב"ן אומר זה הפשט בגמרא. אפילו נגיד מין במינו, אינו חויצץ או כן חויצץ, זה בכלל לא מעניין אותי, כי בבחור צריכים לגעת בכל הרחם. אז אם לא נגע, אז יש בעיה שאפילו אם מין במינו לא חוצץ, אבל לגעת לא נגעתי. זה מה שאומר פשט ברמב"ן. אז זה היסוד. תף למדי עוד זין. התוספות שואלים בסוכה בנוגע לסודר, כתוב שהוא יצא עם מתי בסודר. נו. התוספות שואלים מישכר איש כפר ברקאי. שמה? היה אוכל קודשי שמיים וכפפות. נו, אז מה הבעיה? אז הם משווים בין הדין של אכילת קודשים. אכילת קודשים זה לא ביג דה כהונה. אין דין שלא... אכילת קודשים לא נוגע לביג דה כהונה על בסורוי. יש לו כפפות על היד, זה ביד, יד זה לא ביג דה כהונה. מה זה נוגע? מה נוגע אכילת קודשים לביג דה כהונה על בסורוי? מה נוגע גופו של היד לאכול את זה, את הבשר,
לביג דה כהונה. מה שלמדנו בביג דה כהונה, שהבגדים צריכים למונח על הבשר. רבו ישראל, אנחנו אוחזים בחודש אלול, כיסי צל המלחום על אויבךו, כידוע, כל המפורשים הרי אומרים, שמלחמת היצר, דיבר הקוסוב, יצר אורה וכו' וכו'. אז תשמעו בני סוסחור, דהיילג בני סוסחור, תשמעו טוב. הוא אומר, חלק דברים ידועים, וחלק דברים שאני בטוח שאתם גם לא יודעים. מאיפה אני יודע? כי חוכם עודף מנובי. אמרו דור שרשומויס, אני לדוידי ודוידי לי. מי לא יודע, זה ראשי תיבות אלול. מה עוד ראשי תיבות אלול? השם מינו ליודוי. מה עוד? מה? זה ארגו, צריכים אב עשרים. אבל יש עוד אחד. לא ימר אמס ולא השקר. להיות אמיתי, זה גם חודש אלול. לא ימר אמס ולא השקר. לא לשקר, זה גם אלול, ראש הטייבס. אבל יש עוד דבות, אני אגיד לכם מראש, רגע, תשמע טוב. מה? זה לא יודע מה שאתה אומר, זה אני לא יודע, זה תוירס, אבל אם מדבר על אמס, חוי סומש של הקדוש ברוך הוא אמס, אמרה בשבס נונהי, אז זה בוודאי צריך לדבק בזה, ותכף נשמע. יש וורד של רבארן ז'יטומיר, רבארן מז'יטומיר, מי שהיה באוקראינה, רואים אותו פה. אז זה לא רחוק שם מאיפה שהוא היה, בז'יטומיר היה אודם גודל, הוא היה תלמיד של הקדוש הסלייבי, אז הוא מביא בחידושים שלו על אלול, אז הוא מביא שאלול זה יסוד חדש, זה לא מופיע בספרים, שם זה כתוב, שאלול זה גמרא בפסוחים למד דלת עמוד א', יש גמרא בפסוחים למד דלת, אז הגמרא אומרת שלול קטן היה בין הכבש למזבח, ששם היו זורקים את פסולי חטאת העוף. היה חור קטן בין הכבש למזבח, ושם זרקו פסולי חטאת העוף. ככה אומרת הגמרא בפסוחים למד דלת. שם אומרת דנה עם עסק הדה, זה פסול טום או פסול הגוף, רבי יוחנן ברשלוקי, סוגיה שלמה. בקיצור, אומר רבנו ז'יטומיר, במזבח שנמצא למעלה, שגבריל מקריב עליו קורבנות, גמרא בחגיגי י"ב, תיס בסוף מנוחויס, שמקריב נשמוסם של צדיקים, גם שם יש לול קוטן, ששם נמצאים כל פסול אחד אוסויב. מה נקרא פסול אחד אוסויב? הוא אומר, כל הטוירס, כל התפילות שהתפללנו כל השנה ולמדנו, אבל לא שמנו בהם כוונה רצינית, זה פסול אחד אוסויב, וזה נמצא בלול קוטן שם במזבח, שזה הכל אחד כנגד השני, כמו שרש מביא על התרש שלושה פעמים, שבייס המקדוש של מטו, מחום המקדוש של מלו, רש מביא את זה בשירת הים, איך כתוב שם? זה... מקדש השם קוניו דכו, מביא רש"י, פעם שנייה מביא את זה רש"י על התוירו בפרשס משפוטים, שכתוב, כי מלוכי ילך לפונכו, כאן כתוב, אז גם רש"י אומר, מדרושו שבייס המקדוש של מטו מכוון לגמלו, ופעם שלישית מביא את זה רש"י כנגד כיסא הקובויד, בייס המקדוש של מטו כנגד כיסא הקובויד. קוינון יודכו, שם קוינון יודכו, אז מביא רש"י שכנגד כיסא הקובויד. יש רדק בישעיה דרך אגב, רדק בישעיה, אני זוכר אפילו פרק מ', את הפסוק אני לא זוכר, אבל אם פותחים לי ישעיה, אני מוצא לכם את הפסוק על המקום, גם הרדק בישעיה פרק מ', אומר הרדק שכיסא הקובד זה נקרא בייס המקדוש שלמעלו. השומיים כיסי והאורץ אדוים רגלי, כתוב בנובי, כן? בהפטור של שבס ראש חודש. אז הוא אומר, השומיים שבייס המקדוש שלמעלו זה כיסי, זה הכיסא הקובד, והארץ זה אדוים רגלי, אז הרדק אומר זה בייס המקדוש של מטו, זה אדוים רגלוב, והכיסא זה בייס המקדוש שלמעלו. על כל פונים, שם פסולי חטאת העוף. אז הוא אומר, אלול. זה לול ואלף. לול, למד ווב למד, זה לול קוטן. אתה צריך לחבר את האלוף, את הלופו שלא ילום ללול. כי כל מה שהוא לא מחובר, אז יש מקום בלול להכניס פסול אחד אוסויב. אתה רוצה להכשיר את הפסול אחד אוסויב, תחבר את הלופו שלא ילום ללול. אבל נגיע לזה. אז אני קורא מה שבני סוסחור אומר ככה.
סויפה טייבה של דלת טייבס, כידוע זה דלת יודים בגימטריה 40 יום, מרמזים ל-40 יום שהיה מוישה בהר לקבל לוחס אחרוינס מראש חוידש אלו, כמו שהטור מביא בתוף קופה א' עד יום כיפר, והימו עד היום ימי רוצון. ואגב, אפרש לך המשנה, המשנה המפורסמת ביומה, עומר הבקי ואשריכם ישראל, לפני מי אתם מתאר, מי מתאר, זה מביך שם השומיים, ואומר מקווה השם, מה מקווה מתארס הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתארס ישראל. מה הצושטל? אז הוא אומר על זה, הוא אומר, אף הקדוש ברוך הוא מתארס ישראל, הנה עקבותיו לא נודו במאמר המופלא הזה. מה התכוונו חז"ל פה, רב עקיבא, כל הסיפור עם מקווה, מה זה? הוא אומר ככה, ונראה לי, דהנה במקום תתקס לוגין, בו יטהר אדם אס עצמוי, והוא על פי הירושלמי שפסק דבריה בטלה בתתקס. יש ירושלמי, הוא לא כותב איפה זה, בירושלמי בתרומס פרק י' הלכה ה', הירושלמי אומר שבריה אינה בתילה, אבל בתת כס היא בתילה. מה זה תת כס? 960, תף זה 800, קוף זה 900, וסמך זה 60. ב-960 גם בריה בתילה, זה ירושלמי תרומס פרק י' הלכה ה'. אומר בני סוסכו במאמרי חודש אלול, מאמר א' עוד תתוו, ש... ב-40 שעה של מקווה יש תת כס לוגין, וזה החשבון פשוט, כי כל שעה זה 4 קבין, וכל קו זה 6 לוגין, כפול 24, זה 960 לוגין, יש תת כס לוגין ב-40 שעה. אז רק, מה אתה אומר? שישה קבין, וכל קו 4 לוגין, אז זה 4 כפול 6, כפול 40 זה 960. 960 לוגין יש ב-40 שעה. למה יש במקווה 40 שעה? אז הזכרתי מקודם את הריבש. הריבש אומר כי גופו של אדם מחזיק 20 שעה. אז צריך להיכנס ב-40 שעה שיהיה בוטל חד בטרי. אז יש פה עוד פירוש. כי האדם צריך להתבטל, בריאה אינה בתלה, אבל בתתקס, אומר ירושלמי, בריאה בתלה. אז לכן יש 40 שעה, כי יש שם תתקס לוגין, ובריאה בתלה מתבטלת בתוך המקווה. אומר על זה ה... והטעם נראה לי, תתקס הוא י' ו' פעמים סמך. זה 16 פעמים סמך. זה נכון. 16 פעמים סמך זה 960. מה זה 16 פעמים סמך? והנה, כל בריאה יש בדלת יסודות. כידוע, אש, מים, רוח, אופור. וכל יסוד הוא בנוי מארבעה יסודות. אז זה 4 כפול 4, אז זה 16. 16 בטל ב-60, י'וו"ף פעמים 60 זה 960. כך אומר הבני יסוסחור. הוא אומר, וכל יסוד כלול מכולם, הרי י'וו"ף יסודות, בכל אדם יש אש, רוח, מים, אופור, 4 יסודות, בכל יסוד מונח גם היסוד השני, אז זה 4 כפול 4, אז זה 16. 16 יסודות שמצא באדם צריך להתבטל ב-60, בוטל ב-60. לא מספיק רוב, צריך 60, שיהיה גם מדרבונון. כל דמקדש, הדעת הרבונון מקדש. לא מספיק דרייס אחד בטרי, צריך 60. שיהיה גם מדרבונון, שגם על דעס חכומים יהיה מבוטל, ולא רק מדרייסה. אז לכן, על כן צריך ביטול י' ו' פעמים סמך. דרך אגב, לפני שאני ממשיך, אני פעם אמרתי, הגמרא אומרת בסוטה שתלמיד חכם מותר שיהיה לו שמינית שבשמינית. אז יש כאלה שמפרשים שזה הפרשה השמינית, הפסוק השמיני, זה קטונתי מכל החסודים. קטונתי, זה הפרשה השמינית, יש כאלה שמפרשים. אני אמרתי פעם, שהפשט הוא למה שמיני שבשמינית, כי הרי, מה זה גייבה? גייבה זה הרי הדבר הכי מקולקל. הגמרא בסוטה דף ה', אין אני והוא דרים בעולם אחד. זה מקלקל את הכל. תאהב עשה שם כל גוון אל. אסדקו ושפל רוח אש כהן, אומר הנובי. אני לא גר איתו באותו עולם. אז עכשיו ככה, יש אבל דבר שכן מותר גייבה. ויגבלי בוי בדרכי השם. בקשים לנו לעשות איזה גבאות בקהילה או בבית מדרש, אומר לו, מה אתה משלם? שם כן חביבי, שם אל תגיד אני לא כלום. כשרוצים לתת לך כובד, תגיד אני לא כלום. אבל כשרוצים לחבר אותך לאיזה דובר מצווה, ויגבלי בדרכי השם, מה הבא? זה גייבה מותרת. אז כמה זה גייבה בגמטריה ג' א' ו' 15? ו' ה' זה 11, וא' 12, וג' זה 15, אז גייבה זה בגימטרי 15. תתקס זה 960, כמה זה שמינית מ-960? זה 120. כמה זה שמינית מ-120? זה 15. אז זה גייבו, ויגבו ליבו בדרך השם, תמיד חוכר, מותר שיהיה לו שמיני שבשמיניס. האחלו פון האחלו, שמינית מתתקה זה 120, שמינית מ-120 זה 15, הגייבה הזאת של ויגבלי בו בדרכי השם, זה מותר שיהיה לתלמיד חוכם. הוא אומר, פשוט אחר, י' ו', אבל זה גם, הנה מי יש לו אמר. ממשיך, כנימי סוסרו אומר,
והנה להיות גם האדם כאשר נמשך אחר הטומאה, הם היסודותיו אחר הטומאה, והפריד את עצמו מן הקודש, מחויב לבטל את עצמו אל הקדושה, ולהיוולד כבריה חדשה. על כן המקווה, צורת מן מרובעת, רמז לבטן האם, הוא התשובה, והנה נתבטל בתתקס, בהכנאו לתוך מי המקווה, ומתקפל תלת גוטלת בבטן האם, ומתיילד, ואחר כך כבריה חדשה. ורמז בתוירו, חבל להפסיד, ורמז בתוירו, ויהי השם את יוסף, שמו, שמו, ויהי השם, עוד שתי רגעים, לא נורא, ויהי השם את יוסף, תשמע דברים שבחיים לא שמעת, מבטיח לך, אחר כך תגיד לי אם שמעת, ויהי השם את יוסף, אומר הבני סוסרו, יוסף, זה יוד ווב פאום עם סמך, יוסף, יוד ווב, פי, פאומים, סמך. איך אתה רוצה? אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא איתך? ויהי השם! אז תתבטל את ארבע יסודות של אש, מים, רוח, אופור, שהם כפול ארבע בשישים, אז ויהי השם את יוסף. זה יוד ווב פאומים, סמך. כך אומר הבני סוסחור. אז אני אספתי פה על דבריו, מה זה יוסף? אצל יוסף כתוב, יש חסם סויפר, תשמעו. החסם סויפר אומר בפרשת ויחי, שמו שמו רק רגע, פרשת ויחי, אומר החסם סויפר, הנה, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, כתוב אצל יוסף, אומר החסם סויפר, אני קורא, עלי עין ראשי תיבות, אינכך לנוכח יביטו, אף אפיך ישירו נגדך, משלי דלת חופי, שתי פסוקים במשלי, עלי עין, עוד פעם, ראשי תיבות אומר החסם סויפר, עיניך לנוכח יביטו, זה עלי, עין, אף אפיך ישירו נגדך. וחסם ספר לא אומר פשט, הוא אומר רק כמאמר רבונון, כאבי מפטרי מבי רב עמי, או רב חנינו ברוכס י' זין. הגמרא אומרת שהתלמיד החכומים, כשעזבו את הישיבה ואמרו שלום לרב, שהיום התלמידים לא יודעים אפילו להגיד שלום, הוא עובר, הוא לא אומר שלום. אני תמיד רגיל לומר, תוספות בשבס, קוף י' ג' עמוד בייס, שרב שימא בר יוחאי אומר שאמא שלו דיברה בשבת, אז הוא אמר לה, אמא שבתא, שמעת? רב שבי ממירון, אתה מכיר אותו? הוא אמר לאמא שלו, שבת היום, מה את מדברת? אז היא שתקה, תוספות קוף י' ג' בשבס עמוד בייס, הוא אומר, התשע זה בירושלמי, בקושי התירו להגיד שבתא תווה, תוספות שם. בקושי אמרו, מותר להגיד שבתא תווה. אז אני רגיל לומר, יש חבר'ה כאלה שעוברים על ידי, לא אומרים גוד שבס, כי הוא מסתמך על הירושלמי. הוא לא יודע מה ירושלמי בכלל, לא יודע מה חיים שלו, לא יודע את התוספות הזה. אבל הוא בלגייבה! אבל הוא יגיד, הוא מסתמך על הירושלמי, הוא לא אומר שבתא תווה, הוא חושש להגיד, לדבר בשבת, מי מצוחה בצוחה ודבר דובור, בשבת לא לדבר, כי דיבור חו בחול, בקושי יתירו שבתא תווה. נחזור לענייננו, אומר חסם סויפר, אומר חסם סויפר, תשמע, תשמע. תעורר אחר כך, אני לא בורח. אומר חסם סויפר, כאבי מפטר מרבונון, אז הם אמרו, אף אפיך ישירו נגדך. זה יוסף. מה כתוב פה? קבולה? מה הכוונה? אז כנכד חסם סויפר אני מסביר את דבריו, ואומר שהפשט של חסם סויפר הוא ככה. יש מלבים בתהילים י' א', מלבים בפירושו לתהילים י' א'. בתהילים י' א' כתוב, אף אפיך, אף אפיים יבחנו בני אודום. עוד יותר נכון, אף אפיו, אף אפיו יבחנו בני אודום. ככה לא שנה פוסוק, תהילים י' א'. אז יש מלבים על המקום, וגם הקושניצה מגיד בעבודת ישראל אומר אותו דבר. שני נביאים מתנמנים בסגנון אחד. מה הם אומרים? אומרים ככה, כשיש גילוי שכינו, כשכל אחד רואה שהקדוש ברוך הוא נמצא, אז זה לא חידוש אתה ירא שמיים. ובמוירו גודל כתוב בה הגודל של פסח, זה גילוי שכינו. כשיש פחד גדול, אז זה גילו שכינה. אבל כשיש הסטרפונים ולא מבינים, כמו שאני המצב שלנו היום עם הממשלה הארורה הזאת, שיש כזה הסטרפונים עם כל המחלות וכל הקרונה וכל הצרות, באמת הסטרפונים גדול, לא מבינים. אז אם אדם נשאר באותו מתכונת ולא משנה את התנהגותו, גם שיש הסטרפונים, אז הוא עבר את המבחן. כך אומר המלבים, אף אפיים זה מרמז, אז זה אף אפיים, שזה סגור, העיניים סגורות, זה כמו אסתר פונים, יבחנו בני אודום. זה המבחן של בן אדם, זה נקרא מידת ההשתוות. איך? שני חיי סורו, שכל חיי היו שובין.
יויסף זה מידס הישתבוס. איפה אני רואה? רשי בהתחלת פרשת שמות. והי יויסף, ויויסף היו במצרים, שואל רשי בהתחלת שמות, וכי לא ידענו של מצרים, אלא הוא יויסף, האוימת בצדקוסוי, גם שהוא היה בבית הסוהר, וגם שהוא נהיה משנה למלך. הוא יויסף הצדיק. אז יויסף זה מידס הישתבוס. הריבש, שזה אני מתכוון לא הראשון, הזכרתי קודם בריבש את הראשון, בר ששת, אבל הריבש זה הבל שם טוב, יש ספר נקרא צבועס הריבש, של הבל שם, הריבש זה גם רבינו בל שם טוב, אז צבועס הריבש, הצבעה הראשונה, סימן א', הוא אומר, שיוויתי השם לנגדי סומין, מה ששרנוך מתחיל, הוא אומר, זה הצבעה הראשונה שלי, שיהיה לך מידת ההשתוות, מתי? גם שאתה מדמיין לעצמך שהקדוש ברוך הוא נגדך, שיוויתי השם, לנגדי, גם אם אני מדמיין שזה לנגדי, תמיד, אני תמיד נשאר בידת השם, לא משנה, זה כמו שציל יויסף, זה מה שאמר בי, בעבוד ישראל אומר, אף הפעם יבחנו בני, עברת את המבחן, אם נשארת אותו יהודי, גם כשיש אסטפון, כשיש גילו שני זה לא חידוש, אבל כשיש אסטפון, אתה נשאר באותו מתכונת, אז זה חידוש. יויסף, זה מיד עשה ישתבוס, איפה? אומר שם ספר, בן פוירס, עלי עין. עלי, ראשי טייבס, עיניכו לנויכך יביטו. העיניים שלך מסתכלים כמו שצריך, כמו שיהודי, כמו בן טוירו מסתכל. זה נקרא ביידיש, הגייסטי גקוק. עיניים רוחניות. אין השם אל יראיוב. מה זה אין השם אל יראיוב? עיניים של הקדוש ברוך הוא מגיעים ליראיוב. עיניים רוחניות זה לא עיניים גשמיות. לא עיני בוסו כמו שנקרא, זה נקרא עין השם אל יראיוב. אם עיניך לנוכח יביטו, אז גם אפפיך, כשזה סגור, ישירו, גם אם זה נגדך. גם אם אתה חושב שנגדך, זה אפפיים, זה אסטרפוני, זה הפוירס יויסף. אומר הבני סוסכו, לפי עכשיו ספר הזה, נפלא מועיד, והיא השמס יויסף, הקדוש ברוך הוא נמצא עם יויסף. איך? אם הוא יודע להתבטל לקדוש ברוך הוא יוד ווף פעומים, סמך בשישים, את העניין של ארבע בתתקס, מה זה תתקס? זה מקווה, זה תתקס לוגי, להתבטל לגמרי לקדוש ברוך הוא, אז ויהיה השמש יויסף, תבטל עם גנצן. עכשיו נחזור לענייננו רבו ישראל, זה אני אומר, זה הרב ארון ז'יטומיר, שאומר שתחבר את האלופו שלו אילום ללול, יש פה לול קוטן, פסול אחד הסואב. מה זה נוגע לפסול אחד הסואב? דרך אגב, יש בלטניה, הנה, בליקוטי מאמורים, בפרק מם, בלטניה, תשמעו, הוא אומר ככה, יש תיקון הזויר, אפילו יש תיקון הזויר יש לי פה, יש תיקון הזויר בדף חופי, שאומר ככה, חוכמו ובינו אינו נסתורס במויכו וליבו, בדרכימו ובדחילו, ואוירייסה בדולוי דחילו ורחימו, לא יפרחס לאילו. מה כתוב בתיקון הזוהר? בהמשך זה גם כתוב כמה, תראו, אני רק קורא ואני אסביר. עליי הוא ידבר, בתוירו ומצווה בלוי דחילו ורחימו לו יחליט לסלקה למקיים כדי יוד קי ווף קי. בתיקון הזוהר כתוב שתוירו בלי יירו ואהבו ותפילו בלי יירו ואהבו לא סולק למעלה, נשאר פה. כי אותו הבעל שם טוב הידוע מפורסם שהוא היה פעם בבית הכנסת אחד והוא נכנס פנימה ואמר הוא מרגיש גדושו וטיירו בבת הכנסת, אז כל הבלבטים סמכו שיש פה גדושו, הוא אמר, לא רבו ישראל, כל התפילות נשארו פה, לא עלו למעלה, לכן הוא מקדיש פה גדושו וטיירו. לא יסלקו, אומר התיקון הזויר, בא הבלטניה בפרק מן ואומר, תשמעו, ובדלוי דחילו ורחימו, לא יחלה לסלקו למייקם קדם השם, כמו שכוסה בתיקונים, זה התיקון הזויר. רק לימוד אוידה לחלות ומורדים הפנימה לכם. אבל ההמשך, עצמו רק מה שהוא אומר פה, רק דקה. הנה, ובזה יובן היטב, עד דחילו ורחימו נקראים גטפין. בתיקון הזויר, אהבה, דחילו זה יירה, ורחימו זה אהבה. יירה זה השם, ירחיים הקודש. וצדוק אותי אלונו, כי נשמור לעשת את כל המצווה הזויס, אומר הרחיים, תגידו הרחיים שם בתחילת פרשת דבורים, פרק ווב, אומר הרחיים, לאבות הקדוש ברוך הוא בעירו ואבו, רק הרחיים עושה שם חילוק ואומר, יירו, ויצווינו השם לשמור, לירו אוי סוי, זה ציווי, בלי יירו לא מתחיל. אבו, זה אי אפשר לצוות, וצדוק אותי אלינו, כי נשמור לעשות, אם עושים את זה בה, ככה אומר הרחיים שם. על כל פעמים צריכים את שניהם, אבל אם זה בלי שניהם, זה לא סליק למעלה. מה זה לא סליק למעלה? אומר בלטניה, זה נקרא גטפין. הוא, כמו שכתוב, הוא בשתיים יאויפף. העוף
הוא אף עם שתיים, אצל מלוכים גם כתוב בשתיים, פעם בארבע, פעם בשש, בסמיקדוש, כידוע איזה גטפין יש לזה, אויב ישראל, אפטרו, ונעמי מלימלר וכו', לא יריך פה, הכל זה נקרא אופות, זה אופף. אז אני אומר, זה מתאים נפלא מאוד לרבן ז'יטומר שאומר שאלול זה לול קוטן יש למעלה, ששם פסולי חטוס אויב. איזה חטוס אויב? כל התפילות וכל התוירש שלא היו בכוונה של יירו ואהבו, זה כמו גטפין שלא אוף, זה לא אף למעלה, זה נשאר בלול. איך אני יכול להציל את זה? על ידי שאני מחבר את הלופו של אילום, אז אני מחבר את האלול, מכניס את האלף, היי השם אס יויסף, איך אני מחבר את האלף ליוד ועוד פה עומים סמך, אם אני מתבטל כמו יויסף, אם בתתקס, אם ביריו בתלו, אז על ידי כך, זה העבודה שלנו באלול. מי מפריע לנו? מפריע לנו יצר הורי, רק היצר הורי. אז מילה אחת רבו יסי, אני אומר לכם בקשיש משהו, ותשמרו את זה לאילום ועוד, תשובות אבני נזר, חלק אבן העזר, סוף סימן ריש למד בייס. שמעו וורט מאבני נזר, וורט קטן. וחמי זצל, מי זה? הקוצקר. מנדל הקוצקר, חמי זצל אמר, כי היצר הורי הוא דמיון. מקור! אבני נזר מביא את הקוצקר. וריש למד בייס, אבן העזר. השבר שלי, מנדל הקוצקר אמר, יצר הורי זה דמיונות. אל תיקח את זה ברצינות, זה הכל דמיונות, אתה מדמיין לעצמך. אז תוריד את הדמיונות, יזבאי השמס יויסף. אז אפשר לחבר את האלף ללול, ואז להכשיר את כל התירה וכל התפילה שהתפללנו עד להיום.